שלום לכולם, אנחנו היום נלמד על אפס. אפס בתרגילי חיבור. כתוב לנו כאן, פיתרו את התרגילים, כאשר אחד החלקים של השלם הוא אפס, אתם רואים כאן, כשכתוב לכם החלקים, יש פה גם אפס, מהו החלק השני? ומהו השלם כמובן, השלם. אז יש לנו פה אפס ועוד אפס, זה התרגיל שלנו, שווה למה? אתם רואים שבקערה הזאת אין שום דבר. בקערה השנייה גם אין שום דבר, זה 0 ועוד 0, אין בקערה הזאת שום דבר. שווה למה? לשום דבר. גם בקערה ה-0 ועוד 0 זה שווה לשום דבר, אין לנו כלום בפנים, נכון? אז נעבור הלאה. פיתרו את התרגילים, מה מבקשים כאן? כאשר אחד החלקים של השלם הוא 0, מה החלק השני? אז פה יש לנו 1, כן, ועוד 0 שווה ל-0 ועוד 1. כן, זה לא משנה אם קודם היה לי 0 ואחר כך קיבלתי עוד 1, או קודם היה לי 1 וקיבלתי 0. זאת אומרת, לא קיבלתי כלום. אז מה שיש לנו כאן, בחלקים האלה, יש לנו תפוח. זה ה-1 שלנו, נכון? ועוד, מה יש לנו כאן? 0 תפוחים. אין לנו בתוך הקערה הזאת כלום. אין לנו תפוח. בעצם אין לנו שום דבר בתוך הקערה. אז זה 1 ועוד 0, ולמה זה שווה? ל-1. נכון, יש לנו רק תפוח 1. אז השלם הוא 1, החלקים זה 0 ו-1. נכון? והלאה, נעבור הלאה. מה יש לנו כאן? יש לנו כאן, נתנו לנו כאן 2 ועוד 0, או 0 ועוד 2. אז יש לנו תפוח אחד בקערה הזאת, יש לנו תפוח נוסף בקערה הזאת, ובקערה הזאת יש לנו 0 תפוחים. כמה תפוחים יש לנו בסך הכל? 1, 2, שני תפוחים. אז השלם הוא 2, החלקים זה 0 ו-2. נעבור הלאה, אחרון חביב. בקערה אחת, שואלים אותנו אם אחד החלקים הוא 0, מהו החלק השני? אז כאן יש לנו 3 ועוד 0 שווה ל-0 ועוד 3, ולמה זה שווה? יש לנו בקערה הזאת 3 תפוחים, נכון? 1 ועוד 1 ועוד 1. ובקערה הנוספת הזאת יש לנו 0 תפוחים. אתם רואים? אז שואלים אותנו כמה תפוחים יש לנו בסך הכל בשתי הקערות. 3 ועוד 0. כמה זה? 3 תפוחים. שווה ל-3. אז השלם הוא 3, החלקים זה 0 ו-3. 3 תפוחים. ומה יש לנו עוד? זהו. אז כל פעם, מה אנחנו רואים כאן? כל פעם שהשלם שלנו, השלם כאן היה 0. החלקים זה 0 ו-0. נכון? השלם הזה היה 1, תפוח 1 היה לנו. והוספנו 0 תפוחים. אז נשאר לנו השלם 1. כל מספר שאנחנו מנסים להוסיף לו 0, יישאר המספר עצמו. אפילו אם נוסיף ל-10, 10 ועוד 0 זה 10. אני אכתוב לכם את זה כאן. 10 ועוד 0 שווה ל-10. 9 ועוד 0 שווה ל-9. 8 ועוד 0 שווה ל-8. 7 ועוד 0 שווה ל-7. מספר שמוסיפים לו 0 נשאר המספר עצמו. 6 ועוד 0 שווה ל-6. 5 ועוד 0 שווה ל-5. 4 ועוד 0 שווה ל-4. כל מספר שנוסיף לו 0 יישאר המספר עצמו. והסתיים השיעור, אז להתראות בשיעור הבא.